גילת טלקום, למי שלא מכיר, היא חברת תקשורת מאוד ותיקה, עם ניסיון של מעל ל-30 שנה. החברה עוסקת בפתרונות תקשורת בארץ ובעולם ב3 חטיבות. חטיבת הלוויין בעיקר עוסקת באפריקה ומספקת תקשורת לספקיות ISP, במקומות שבהם אין תשתיות פיזיות. החטיבה הביטחונית מספקת תקשורת לוויינים ופתרונות מורכבים לכוחות הביטחון בארץ ובחו"ל. ולפני כשנה וחצי, גילת טלקום קיבלה החלטה אסטרטגית להיכנס לעולם האינטרנט בישראל, והקימה את חטיבת ישראל, המספקת שירותי אינטרנט ללקוחות עסקיים, לקוחות אינטרנט פרטיים ופלטפורמת שירותי וירטואל ISP לחברות תקשורת. אנחנו נמצאים כל הזמן עם היד על הדופק לשיפור חוויית הגלישה והשירות ללקוחות שלנו, מחפשים מה מציק ללקוח ואיך אפשר לשפר. אחד הצרכים שעלו מהלקוחות שלנו הגיע מקהילת הגיימרים. הגיימרים מחפשים חוויית משחק רציפה, בלי תקיעות, בלי דיליי, עם לייטנסי נמוך. גיימרים רוצים להוריד עדכוני משחקים במהירות, בקיצור, מחפשים פתרון שייתן להם בוסט לחוויית הגלישה שלהם ולחוויית המשחק שלהם. פנינו לצוות ההנדסה שצבר ניסיון טוב עם HP ארובה ויישום פתרון מחוץ לקופסה באפריקה. אחד הפתרונות העיקריים שפיתחנו ביחד עם ארובה היה פתרון של SD1 מבוסס על סילברפיק, שבו נתנו שילוב של לוויין וסיבים בצורה אופטימלית, וכך חסכנו כסף והבאנו ROI מאוד מאוד משמעותי לחברות הסלולר. עם הידע הזה ועם השותפות שיש לנו עם ארובה, לקחנו את זה והבאנו את זה לפעילות בישראל. ויצאנו לדרך עם תכנון הפתרון. הפתרון מדבר על כך שבו הגיימר עובד בצורה חלקה, לא משנה איפה נמצא המשחק. זה מוצר שמשלב כוחות, גם עם הידע שצברנו באפריקה, גם עם היכולות של המוצר עצמו. הוא חלק מהתשתיות ההנדסיות של חברת גילת טלקום. הוא נותן מענה לכל מה שהגיימר מבקש, שזה השיהוי, שזה היציבות, וזה בעיקר הבוסט שבו הוא מרגיש כאילו הוא משחק קרוב לכל שחקן אחר. שיתוף פעולה עם ארובה והידע שצברנו בהחלט מייצר פה מוצר שלא רק שהוא מחוץ לקופסה, שהוא מבדל אותנו מאחרים. כדי להצליח בבניית מוצר שכזה, אתה חייב יצרן חזק, יצרן שיודע לתמוך, מוצר עם מאפיינים שיודעים להשתנות ולהתאים את עצמם לצרכי הלקוח, וכמובן ידע מקצועי ושיתוף פעולה בין היצרן לאותם צוות הנדסי. הפתרון הייחודי שלנו, פתרון הג'יבוסט, יושק ללקוחות הווירטואל ISP של גילת וללקוחות הפרטיים.